שלום לכולם, שמי דוד, אני מתקשר לא שגרתי, מתקשר שעזרתי להמון אנשים בכל מיני תחומים, אפשר לשאול שאלות. שואלים שאלה את בור עולם, שאלה, לא צריך להגיד שם, לא צריך להגיד תאריך לידה, כלום. לשאול את השאלות ומקבלים תשובות מדויקות בכל תחום. התקשור עולה 230 שקל לחצי שעה. אפשר לראות עליי המלצות, לרשום דוד the best מתקשר בפייסבוק, יש לי המון המלצות של 100%, אני בין שלושת המתקשרים המובילים בבזק עסקים. אשמח מאוד לשמוע מכם, מי שצריך עזרה ונעזור לו, אפשר להשאיר טלפון פה, או מעבר לטלפון גם אפשר להיות עוקב. זה ככה בקשר לתקשור. אני אספר קצת על הדרך שלי. אני אדם לא שגרתי שרואה נסתרות, ואחד הדברים שגיליתי שאלוהים הוא שמאלני, קשה לשמוע את זה, אבל בתוך המילה שמאל יש את המילה שם אל נמצא, שמו אל, ושמואל הנביא, כבוד בשם שלו השמאל, וגם בישמעאל. הדרך היא, הגאולה היא פשרה. בלב של האהבה אין קשר ללב האמיתי שהוא יצר אותו למעלה, אבא שבשמיים אומר לנו, תתקופו אחד לשני בפשרה, שמאל ימין, ואהבת לרעך כמוך, צד ימין, והסימטריות בגוף לא ב100%, כי אי אפשר להגיע לחצי חצי. כי הגאולה היא באמת כמעט חצי חצי, פשרה מלאה. זה אומר נקודת חן לפה ושם. ומה שבור עולם מלמד אותנו בכל האסון הזה, הוא דוחף אותנו לקיר. מצד אחד הוא נותן לנו לנצח, מצד שני גם הוא נותן להם לנצח, כי הוא רוצה דיבור, הוא רוצה פה שלום, הוא רוצה אחדות, הוא רוצה שנעשה שלום. זה בדיוק קרה 50 שנה אחרי שהמצרים הפתיעו אותנו, והסורים הפתיעו אותנו, ולאחר מכן יצא שלום ממצרים. כמה פעם הבורא רוצה שלום. הנה הוא נותן להם מדינה באום, הוא נותן להם כוחות בכל מיני מקומות, והוא נותן להם כוח. הוא זה שגרם לכל האסון הזה, למעשה בפועל. מי שנרצחו כל אדם שנרצח זה הוא לקח אותם כדי שנלמד. שני הצדדים יעשו שינוי וילמדו שצריך לעשות פה שינוי. כי לא ייתכן, יש אמרה שאומרת, דע מאין באת ולאן אתה הולך. אנחנו היינו מול האנגלים בדיוק אותו דבר. עשינו פיגועים, לא היינו אכזריים עד כדי כך, אבל רצחנו ופגענו באנגלים כדי להשיג מדינה. הגאולה היא פשרה. פה גר זאב עם כבש. איך נהפוך את הזאב לכבש אם נחבק אותו וניתן לו מדינה אמיתית, בלי הוואנטות. זה קשה להבין את זה, אבל חבר'ה, כן, זאת הדרך. לצערי, זאת הדרך, כי במלחמות הם מנצחים. האהבה היא רק הניצחון של פשרה ואהבה. זה הניצחון.